עיצוב פנים זה לא רק לשים את הכריות היפות על הספה. זה בסוף, זה לא העיקר. אנשים לפעמים טועים וחושבים שעיצוב פנים זה רק הדברים היפים והאקססוריז והצבעוניות של הבית. זה מצטלם יפה, זה נורא יפה להראות את זה בתמונה ולהגיד כזה אני רוצה. אבל בית זה קודם כל אסטרטגיה. צריך לתכנן את הבית, צריך להבין איפה יהיו נקודות חשמל, איזה אינסטלציה תהיה לנו. אם להחליט על שולחן מרובע או שולחן עגול, להחליט איך אנחנו רוצים שהסלון ייראה, אם הוא פונה לטלוויזיה, אולי הוא פונה למקומות אחרים. איזה כתמים יהיה לנו על הרצפה בתור עיצוב? יש כל כך הרבה דברים שצריך להחליט כדי שהבית יהיה יפה, כדי שבסוף, כשנשים את הכריות על הספה, זה יתאים בצורה הכי מושלמת לנראות של הבית. מה שבסוף מצטלם זה באמת אותם פריטים יפים והיופי הכללי של הבית. כדי שזה ייראה בדיוק בצורה המושלמת הזאת, יש המון עבודה של חשיבה והמון עבודה של תכנון ואסטרטגיה, שהם באים לפני הדבר הזה, והם בראש ובראשונה עונים על הצרכים של הלקוחות. ופה אני נכנסת לתמונה, כי אני בעצם מקשיבה ללקוחות ואני יודעת לעשות את האסטרטגיה שתהיה מדויקת, בדיוק לפי הצרכים שלהם, ואז זה גם יראה הכי יפה.